Yeah, go. <laughs> טוב לכם, צהריים טובים, או בוקר טוב, תלוי איפה אתם שומעים אותנו, ובאיזו שעה כמובן. אנחנו פה בפודקאסט בלאו גראנה, תוכנית מספר 84, תוכנית שהייתה אמורה להיות תוכנית קצת מבאסת ומדכאת, בעיקר כשקיבלנו את השלוש שתיים נגד ביאר ריאל, אבל הפכה בסוף ברמונטדה גדולה לתוכנית שיהיה בה גם מר וגם מתוק וגם שמח וגם עצוב. אנחנו נדבר היום כמובן על המשחק מול ביאר ריאל, נדבר על המשחק הקרוב מול אוססונה, נשאל מה עושים עם הפציעות של פדרי והראוכו ושאר הפצועים שלנו, נדבר כמובן על מועד העברות, קאנסלו, יבוא או לא יבוא, שאלת ה... ונדבר גם קצת על רוביאלס, נשיא ההתאחדות הספרדית, יושב ראש ההתאחדות הספרדית שעשה מעשים שהשתיקה יפה להם במקום שבו יש אולי... שבעת אלפים מצלמות שמצלמות אותו, כך ששתיקה לא הייתה שם. זהו, אז נצא לדרך, אנחנו בפודקאסט לאוגרנה, כאמור תוכנית מספר 84, איתנו האיש והאגדה, שי פעל, ערב טוב. מה קורה יעוז? יא סטיק. אני בסדר, אני לא סטיק, אני חושב שהיה משחק מזעזע ותכף נדבר על זה. אני מדבר על הטייטל של הפוד בוואטסאפ שכתב. ההתפוררות, אנחנו ניגע בזה, אנחנו ניגע בזה תכף. סבבה, סבבה. נפרש לקוראים, ואיתנו כמובן, הישר מרמת פרן תורס, עידנו תום רוזנבסר, אגדה בהתהוות, ערב טוב. ערב טוב מרמת תורס. מרמת תורס, יפה לך, אהבתי, אבי מלר, ערב טוב. אז בואו נתחיל באמת, שי, אז בואו בוא נתחיל עם המשחק באמת נגד ביאר ריאל, כי זה ממש משחק שהצטיין לפני שעה וחצי, שעתיים. דיברנו, במהלך המשחק התכתבנו, ברגע שחטפנו את הגול השלישי, מביאה ריאל, גול שהובקע בדקה ה... בדקה חמישים. דקה חמישים, דקה חמישים. כתבתי לכם חבר'ה, זאת התפוררות, זאת תהיה הכותרת, הקבוצה פשוט התפוררה למול עינינו, והנה לא הספקתי לסיים ולכתוב, והבקענו את השלוש שלוש, ולאחריו גם את הארבע שלוש. והאמת שלא היינו רחוקים גם מחמש ומשש שלוש אולי. בואו, מסקנות שלכם. אני רק אגיד לפתיחת הדיון, לתחושתי שיחקנו עד עכשיו שלושה משחקים, בשלושתם צ'אבי הגיע עם תוכנית מהבית, התוכנית התפוררה למול עיניו, אם זה בחטף מחצית ראשונה בלי הזדמנויות כמעט בכלל, אם זה בבית, שוב נגד קדיס, משחק מאוד מאוד חלש מחצית ראשונה. ואם זה מול ויה ריאל זה משחק מבולגן ו... ולא איכותי למרות שני שערים שכבשנו. בשלושת המקרים הוא נאלץ במחצית שנייה להעיז קצת יותר, לשלוח שחקני כנף אמיתיים למגרש, והתוצאות היו בהתאם אה, יותר טובות. הכינותי מראש אה, כמה נקודות אה, ששווה לדון... אה... עליהן לגבי המשחק האחרון שהיה לנו. חלק מהן הן טקטיות וחלק זה דברים שאנחנו ראינו במגרש במשחק עצמו. קודם כל, נקודה ראשונה, אני אשתדל להיות תמציתי, כי אני קראתי את הפידבק שהמאזינים שלנו כתבו והיו שם כמה חבר'ה שאמרו שאני אשתדל להיות יותר תמציתי, אז הנה אני מנסה. קודם כל, בתחילת כל מחצית התוצאה הייתה הפוכה למומנטום. Uh, למה אני מתכוון? אני מתכוון שברסה עלתה ל-2-0 כשוויה ריאל נראתה הרבה יותר טוב. וויה ריאל עשתה את המהפך שלה uh, uh, כשברסה פתחה את המחצית השנייה הטוב יותר. אבל זה כדורגל. Uh, ולעזאזל עם כל <laughs> מה שקורה על המגרש, uh, אגב, uh, מיקל ארטטה מארסנל אמר שבכל ספורט, כשאתמול ארסנל עשו 2-2 uh, uh, עם פולה, בכל ספורט אחר הם היו מנצחים איזה 100-0. אבל כדורגל זה משהו אחר, ואנחנו ראינו את זה בא לידי ביטוי יפה מאוד במשחק. דבר שני, המשחק היום שיקף מגמות שאנחנו ראינו במשחק הקודם, והוא שיקף אותן באופן הרבה יותר בולט במשחק הזה. מגמה אחת זה פרנקן פרנקנבאואר. יש לנו פרנקן פרנקנבאואר בקבוצה. פרנקי דה יונג הוא הדבר הכי קרוב לליברו קריאטיבי כמו שהיה פרנץ בקנבאואר, וצריך להבין, לא ראינו את זה הרבה שנים. בכדורגל. אגב, אתה ראית את זה כאילו הוא משחק? אתה יודע, לא בלייב, אני ראיתי אותו אחרי זה בסרטונים היסטוריים ותקצירים וכל מיני תוכניות שהיו עליו, על גרמניה, על ביירן. אז כן, הוא היה שחקן מאוד קריאיטיבי והוא עשה את זה מההגנה קדימה, ואנחנו רואים את זה בפרנקי, אני חושב שאנחנו לא ראינו את זה מאז כמו שאנחנו רואים את זה אצלו, ואני אגע בזה גם בהקשר של ההמשך. למין, להאמין. אין לי פשוט כאילו מה להגיד, אנחנו נרחיב עליו את הדיבור, אני לא רוצה להגיד עכשיו, אבל זה את yeah. המגמה שאנחנו ראינו במשחק הקודם, אנחנו רואים גם עכשיו, ועוד פעם, בולט, חזק יותר. הוא היה קטליזטור מרכזי בניצחון שלנו היום. עוד נקודה אחת, לבה. הלבה שלנו לא רותחת בכלל. עצוב להגיד את זה, אבל זה הולך ונהיה יותר קיקיוני מה שקורה איתו, והיום בסוף המשחק זה בכלל קיבל סטמפה רצינית. אנחנו עשינו דיון בפרק הקודם, אנחנו נרחיב גם את הדיון בפרק הזה. האם זה בגלל שהכישור המעובה של צ'אבי לא מצליח להזין אותו במה שהוא צריך לקבל? הוא קופט עצמו על המשחק? הוא מחמיץ הזדמנויות? אני חושב שככל שאנחנו, ככל שהזמן עובר, הקרדיט שלו יצטמצם. גם צריך לקחת בחשבון שהשאלה ששי שאל בשידור האחרון, בפרק האחרון, האם לספסל אותו? צריך להבין שיש לזה גם, זה חרב פיפיות. כי אתה גם רוצה להרוויח את השחקן, ואתה כן צריך לה, לה, להקרין כלפיו את הביטחון הזה, לתת לו את הביטחון. Yeah, אבל צריך <laughs> להזכיר אגב דבר מאוד מאוד פשוט, שנכון להיום בברצלונה אין שום מספר תשע אחר. יש שחקנים אולי שיכולים לשחק תשע, אולי אנסו, אולי פרן, בגדול אין מספר תשע, ולכן אין שום ספק שאם היה איזשהו מספר תשע איכותי, ובאיכותי אנחנו מדברים אפילו על אובמה יאנג, אנחנו לא מדברים פה, כן, על הארי קיין. אובמה <אז> <אז> יאנג, אז יכול להיות שכבר הוא מזמן היה יורד לספסל וקצת בוחן את עצמו מחדש, אבל נדמה לי שזה בכלל לא אופציה שאין מספר תשע. כלומר, לא מספיק שאנחנו עולים בלי כנפיים, אלא לא בלי מספר תשע, נשמע לי כבר באמת כמו אפשר... איזה כדורגל של הפועל יהוד בשנות ה-80. אפשר להגיע לכל שחקן ספציפי אחר כך, אבל בוא נדבר תכלס על המשחק. אז זהו, אז ההערה האחרונה שאני רוצה לדבר עליה, והיא כבר תכניס אותנו לאזור הדיון הטקטי שהמאזינים שלנו מבקשים שאנחנו נצלול אליו יותר, זה הסירוס של צ'אבי את הקבוצה עם הקישור המעובה והקיבעון שלו עליו. אני, אני לא אוהב להגיד את זה, אבל צ'אבי קצת מסרס את הקבוצה ככה, וזה ניכר כשאנחנו רואים שנזרקים יותר כלים התקפיים למגרש, ו, ואנחנו גם מפסידים את גבי של... התרומה שלו היא לא... הוא משחק משחק מפוזר בקישור המעובה הזה, ו, ודווקא כשזה עובר ל-4-3-3, ועכשיו יש פחות, פחות בעייתיות ברמה הפרסונלית, כי פדר'י לא זמין, אז, אז הוא יכול לקבל את, ה, את הקישור הזה ביחד עם גונדואן ועם פרנקי, ואני אישית חושב שאוריול רומאו יכול לפתוח על הספסל, למרות שהיום זה היה משחק שלגיטימי היה יותר לפתוח עם קישור מעובה. אבל המציאות מוכיחה ש, שזה מסרס את הקבוצה ו, ויש הבדל מאוד גדול בין איך שהיא נראית כשאנחנו עוברים ל-433. וזה לדעתי דיון ששווה לקיים, במיוחד לאור מה שאנחנו רואים מפרנקי שעושה הכל פשוט יותר טוב, וגבי שיכול להיות סוויפר מעולה בתור קשר סמי 50-50, וגונדואן שייקח את המושכות של ניהול המשחק ויעבוד עם אגפים או שחקנים שמאוד רוצים להצליח את עצמם כמו פרן. היה דיון מעניין שהתחלת תום לגבי המערכת הטקטית של צ'אבי, ואני חושב שזה הדיון הכי בוער בקהילה שלנו. לגמרי, לגמרי. בעיניי צ'אבי צדק היום. במערך שלו, ב-442, אני אמרתי כבר, במשחקים הקודמים זה היה צריך להיות 4 3 היום ספציפית נגד ויאריאל, שגם שיחקה עם ארבעה קשרים, עם טרץ פרחו, קפו אה, אה, ובאנה ששיחק כמו גבי אה, כקיצוני מזויף. אני לא חושב שזה היה חכם לעלות היום שלושה קשרים נגד המרכז קישור הזה, שגם בארבעה קשרים חתך אותנו כמו אני לא יודע מה במחצית הראשונה, ואם היית עולה עם שלושה קשרים, הם היו חותכים אותך עוד יותר. זה גם היה, אגב... גבוהה, אגב, אתה... גם היה בגלל הגנה גבוהה, וגם בגלל... מי שהיה בהגנה. אגב, אתה קורא לזה 4-4-2, אני מזכיר שצ'אבי, ששיחק במערך הזה לא פעם, שנה שעברה, גבי בצד שמאל, ונגיד במקום למין שיחק עם מרפיניה, אבל בסך הכל בהתאם. הוא לא באמת, הוא לא באמת בצד שמאל. צ'אבי, צ'אבי הזדעזע, שאמרו לו שזה 4-4-2, הוא אמר, מה פתאום, זה 4-3-3, קלאסי, הכל בסדר, גבי משמאל. טוב אחי. ממש טוב אחי, ממש. תסביר. הוא לא באמת, אתה ראית את פעם את גבי עושה אחד על אחד באגף? זה לא ארבע שעות. אני 5. לא חושב שזה הלחם והחמאה שלו, אני טוען ש, שממש לא, אני מסכים איתך, אבל צ'אבי כנראה רואה דברים טיפה אחרת. בסדר, הוא מייפה את המציאות במקרה הזה. אנחנו משחקים ארבע ארבע שתיים בפועל. עם, עם גבי כקיצוני מזויף, כן? לפעמים הוא עולה באגף, אבל הוא לא באמת עושה שם דריבלים. והחיסרון שלו היום ספציפית גם היה שמרקוס אלונסו בקושי עשה חביפה מהצד. לא, לא, ברור אבל... לי שגבי לא שרף את אגף שמאל, כי זה גם לא תפקיד, הוא, הוא לא עושה, הוא לא שם בשביל לעשות זה, הוא לא יודע לעשות את זה. הוא שחקן מרכז מגרש, גם הוא הולך קצת שמאלה קצת ימינה, הוא שחקן, <laughs> uh, שחקן uh, קישור. תראה, מה שצ'אבי מחפש עם ארבעה קשרים כאלה, זה לא רק היכולת ההתקפית שלהם, שהיא בעייתית, אנחנו יודעים את זה, הוא מחפש את הסולידיות ההגנתית. וגבי הוא פנקר מבחינת מש ככה ככה, אבל ראו אותו יותר טוב מאשר במשחקים אחרים העונה, אה, וגבי תורם לפיזיות, הוא... אין מה לעשות, יש, יש את הרגעים האלו שהוא זורק את עצמו ומתאבד ו, ומונע מצבים מסוכנים. אה, ראיתם את זה כמה פעמים בעזרה שלו למרקוס אלונסו בצד. שוב, היום מול הקישור הזה של ויאריאל, אני חושב שלא היה נכון לעלות עם שלושה קשרים בלבד. פרנקי גונדואן ואוריאל רומאו אני לא, חושב, אני לא חושב שהם מספיקים. במחצית השנייה, כן, אחרי שקיקה סטיאן הוציא את קפו נראה לי, והכניס את דניס ווארז, ו ועשה שם בלגן, כמו שקיקה סטיאן אוהב לעשות, אז היה לך מקום ממש לנצל את ה-433 הזאת, וגם במיוחד שוויריאל הייתה בפיגור, ונשארה חשופה מאחורה. אנשים מסיקים מזה שבגלל שוויריאל הייתה חשופה מאחורה, שהיא באה לנסות להשוות, היינו צריכים לפתוח ב-4-3-3 מלכתחילה, כי, כי נראינו יותר טוב והגענו ליותר מצבים. זה לא בהכרח נכון, זה תלוי בקונטקסט של המערך שאתה נמצא בו, והקונטקסט של המשחק עצמו והתוצאה. כלומר, אם אנחנו רוצים לשים דברים על דיוקם, ואני חושב אחרת, אבל uh, אתם רואים את היום כ כניצחון טקטי, הישג טקטי יפה של צ'אבי? שי, לא. טוב? לא, לא, לא. <laughs> לא, לא, רחוק מזה. שוב, אחת הבעיות של המערך הזה, היום הייתה סרג'י רוברטו ומרקו סלונס, אני חושב שכולנו יכולים להסכים על זה. הוא זעק לשמיים במיוחד, הברות שהם השאירו מאחוריהם. אבל לצ'אבי לא הייתה ממש ברירה, זה או קונדה בצד ואריק באמצע, או פרנקי באמצע כבלם, ובצד שמאל בלדה הרגיש חוסר נוחות, כאבים, אין לך ברירה. מרקו סולונסו זה הגיבוי היחיד שיש לך שם. אני, אני חייב להגיד משהו, אתה יודע, אנחנו מסתכלים עכשיו על היריבה שלנו, על ריאל מדריד, אין ספק שלריאל מדריד יש ספסל טוב ויקר משל ברצלונה, אבל בריאל מדריד נפצעו, רק באמת, בכלום זמן, נפצעו אה, עדר מיליטאו, ונפצע וסיים את העונה קורטואה, ובעצם בין זה מה שהכוכב הכי גדול שלנו לא נפצע, אבל עזב אותה ממש בתום אה, העונה. העונה שעברה, והם לא מייללים הם עולים ומשחקים, ו... והם שומרים והם עושים הגנה, ואתמול הם משחקים מול סלטה ויגו, לא משנה הבלגן שהיה שם, אבל הם לא סופגים. בוא נגיד ככה, זה שהם לא ספגו את מול, שלשום, אגב, זה שהם לא ספגו שלשום מול סלטה ויגו, אה. זה בעיקר בגלל שסלטה ויגו נכון. לא השכילו לנצל את המצבים שהיו להם. יאגו אספס מולנו שם, שם שלושה ארבע מצבים שהיו לו. <laughs> <laughs> בדיוק נזכרנו במשחק המעבר הזה בין קומן לצ'אבי עם השלושה ער של יאגו אספס, אבל מה שבדיוק נזכרנו בו היום משום מה, אבל מה שאני אומר, יש איזשהו משהו, חבר'ה, אם סרג'י רוברטו, ומרקו סלונסו הם שחקני ברצלונה אז הם אמורים לשחק כמו שחקני ברצלונה אם לא אמורים לשחק, אם לא משחקים כמו שחקני ברצלונה אז הם לא על המגרש עכשיו אני רוצה להזכיר עוד משהו שחקני ברצלונה שאנחנו מדברים על ברצלונה שלנו היא צריכה לשחק בעתיד מול קבוצות קשות בהרבה מוויה ריאל וויה ריאל היא קבוצת דרג שני לעומת הדרגים הראשונים שאנחנו עומדים להתמודד איתם באירופה ובטופ של הליגה ואם נגדם סרג'י רוברטו ומרקו סלונסו לא מסוגלים לשחק, או כי הם לא מאומנים מספיק טוב, או כי הם לא מספיק יוז, טובים. אבל, אבל יוז, אבל... אבל אין לך אלטרנטיבה למה הם בקבוצה, כי אין לך כסף. אני, אני חייב להגיד שאנחנו עושים פה יותר מדי הקלות, אגב, גם לשחקנים וגם לצ'אבי. אם שחקנים לא מראים רמה של שחקני ברצלונה, הם לא צריכים להיות בקבוצה, <laughs> נקודה. ואת מי אתה מעלה? את מי אתה את את רוכש? אני, אני, אני חושב שיש אפשרות לשחקנים צעירים יותר. בוודאי לעומת מרקוס אלונסו וסרג'י. מרקוס אלונסו אמור להיות גיבוי למגן שמאלי. אם הוא לא מסוגל לשחק מגן שמאלי במשחק מובי הריאל, אז למה הוא בברצלונה? מה הוא מחפש בקבוצה? הוא שחקן רוטציה. אבל אתם טוענים שאפילו רוטציה הוא לא מסוגל לעשות. הנה, ראינו את החורים היום. דרך אגב, מחצית שנייה הוא שחק... יותר טוב מאשר החורים נכון. של המחצית הראשונה. ושחקן רוטציה, רק להדגיש, שחקן רוטציה בברצוואנה זה, זה שישחק נגד קבוצות מהליגה המשנית בגביע, וייתן אוויר קצת למגן השמאלי הפותח באלדה. זה לא חייב, שחקן רוטציה, אגב, לא אמור לפתוח מול וי הריאל בחוץ, אוקיי? זה לא ה... זה, זה, זה לא טוב? הייעוד שלו. טוב, בעונה של 60 משחקים, שחקן רוטציה, גם פותח מול וי הריאל בחוץ. זה קורה, הדברים האלה. ואם אנחנו שמים... אגב, אני מזכיר גורדיולה לקח שחקן כמו אדריאנו, שזה נראה עכשיו שאפשר להתווכח, אבל הוא היה סוג של סותם חורים. שיחק משמאל, שיחק באמצע, הסתובב פה, הסתובב שם, קצת מימין, שם אותו בכל עמדה. אבל יעוז, למה אתה משווה את המצב הכלכלי של המועדון בתקופת גורדיולה? למצב הכלכלי של, של, של עכשיו? זה, זה לא, לא אותו מצב. אני מדבר על, על היכולת כי... לקחת שחקנים בינוניים, כמו גם אגב מונטויה וחבר'ה כאלה, ולשחק איתם בלי, בלי לבכות, פשוט לשחק אית אני לא חושב שמרקו סלונסו ולא אה, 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 סרג'י רוברטו צריכים להיראות ככה במשחק מובי הריאל או שהם מאוד לא אה, מאומנים או שהם, מאוד לא, אבל... או שהם פשוט לא, לא ברמה שלו אבל אף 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 יוז, את אדריאנו קנית ב-14 מיליון יורו מסביליה, אין לך את הכסף הזה היום הוא שחקן רוטציה אבל ב-14 מיליון יורו מסביליה. בסדר, ומרקוס אלונסו שחקן שו... שווה היום כ-10 מיליון יורו אני מניח. אבל הגיע לא בחינון. לא יודע אם נצליח ב... להשיג את זה עליו, אבל זה משהו שווה בגדול. <laughs> ואגב, <laughs> בשיא, אני לא בטוח שבשיא הקריירה שלו לא היה שחקן יותר טוב מאדריאנו, שגם הגיע אלינו בשיא הקריירה שלו. אבל, אבל נעזוב את זה רגע. אני שואל שאלה יותר עמוקה. אם בסוף אתם אומרים לי שההגנה שלנו היא תלויה בזה שישחקו בה השחקנים הכי טובים בעולם, אראוחו וקונדה וקריסטיאנסן ובלדה, ואם לא הם, אז אין לנו הגנה. כי אין לנו הגנה קבוצתית, ואין לנו לחץ קבוצתי, ואין לנו עבודה קבוצתית מסודרת, ואין לנו תנועה מסודרת למול הצדדים של הכדור, כפי שאמורה לעשות אה, קבוצה אה, ברמות האלה, ובסוף במה אנחנו תלויים? אנחנו תלויים בזה שהרעוכו, שהוא הבלם הכי טוב בעולם, יסגור לך חורים, כי הוא, כי הוא פשוט כזה טוב. בדיוק כמו שבשנים שלא היה לנו התקפה, אז היה לנו את מסי שהיה בעצמו שווה שני שערים למשחק, לא משנה איך הקבוצה נראתה. או הכוונה שער, בישול, וואטאבר. השאלה, יש לנו הגנה אמיתית, או שיש לנו פשוט שחקני הגנה טובים שמשחקים הגנה טובה? אני חושב שאתה צריך, שאת צריך להתעורר למציאות של, הכלכלית של המועדון הזה, וזה לא תירוץ, זאת המציאות הכואבת של המועדון הזה, שאם היה לו כסף, היה מסוגל להביא שחקנים שהם יותר טובים מהרוטציה של סרג'י רוברטו, כמו שמטאו אלמן רצה להיפטר ממנו כבר לפני שנתיים, אבל אין ברירה, כי אין אלטרנטיבה כזאת עכשיו. יפה, אני רוצה לחזק רק ולהגיד, שנה שעברה אנחנו הצטיינו בהגנה בזכות מה שנקרא ה-Back, הרביעייה האחורית שלנו, ה-Back, ואני מזכיר, בלדה, אראוכו, קריסטנסן וקונדה, אוקיי? היום קריסטנסן שיחק רק 45 דקות, אראוכו לא היה למגרש וגם בלדה לא היה למגרש, אז היה לנו בלחץ 35% מתוך ההגנה שלנו. 25. וכן, כן, ולקשר את זה למה ששי אמר לגבי המציאות הכלכלית, גם שנה שעברה המציאות הכלכלית שלנו לא הייתה טובה. היה לנו מזל שהרביעיית הקישור הזאת רצה. את רוב העונה. אני מזכיר לך שבתחילתה היינו פריחים בהגנה, שילמנו על זה גם בארלי אקזיט מליגת האלופות. אחרי זה, הם כן היו זמינים לנו אחרי המונדיאל. למזלנו, הראוחו לקח החלטה נכונה לגבי הקריירה שלו, והקריב מונדיאל בשביל זה. אז, אז אני, מה אני, שאין אני, לנו אני זה ש... שאין לנו עומק בהגנה, וזה גם היום ש... נכון. אני חושב שכל עוד ברצלונה מודע לעובדה הזאת שיש לנו סגל שהוא לא רחב והוא בעייתי, וברגע ש... בורג אחד חשוב מהסגל הזה נפצע, אתה מתחיל לחלטר, ואתה לא תהיה, okay. נכון, אנחנו, אנחנו, אנחנו לא עמוקים, אגב, אתה לא תהיה במצב, ממצור... אז שוב נשאלת שאלה, איך, איך בקיץ הזה הביאו את גונדואן, ואל תגידו שהוא חינם, אני יודע שהוא חינם, והביאו את אוריול רומאו, כלומר הביאו עוד שני שחקנים לקישור, אבל למעשה מצאנו את עצמנו במשחק, מה אנחנו שני משחקים, שלושה בתוך העונה, עולים שוב עם סרג'י רוברטו ועם מרקוס אלונסו. אגב, הטענה שלי היא קצת אחרת, אני כן חושב שהם שחקני רוטציה סבירים מאוד לליגה הספרדית, בוודאי לרמות האלה. אני רק חושב שהשימוש בהם אולי לא נכון. אני חושב שהחוליית הגנה שלנו לא מאומנת מספיק טוב בשלב הזה של העונה. כי שוב, אתה... אם, אם אנחנו תלויים בזה שהבלם הכי טוב בעולם יחזור, אז עם כל הכבוד לאימון, בשביל להגיד שהרעוחו, איפה שלא תשים אותו, יהיה הגנה טובה, את זה אנחנו יודעים. הוא בלם אדיר. אבל אם, בלי הראוחו הרעיון הוא לסגור את החורים האלה ולהמשיך להניע את המכונה ודיברנו על זה גם שנה שעברה גם ברוטציות להמשיך להניע את המכונה והיום ראינו בשתי רוטציות אגב שבאמצע קונדה וקריסטיאנסן שהם לגמרי בלמי על שניהם ואנחנו רואים איך שני החברה האלה ואנחנו פשוט חוטפים שלישייה כמו מסננת ב-20 דקות בלי מאמץ או 25 דקות ידעת את זה אבל עכשיו אתה הולך לחזק את הצד הזה קאנסלו, וחיזקת את ההגנה בערך עם איניגו מרטינס שהוא גם שחקן רוטציה טוב לליגה. אז כן אתה עובד עם, עם הכוחות המוגבלים שיש לך. אנחנו נשתפר, לשאלתך אנחנו נשתפר בהגנה, זה ייראה טוב יותר ממה שזה נראה היום יעוז. תהיה לך את הזמינות של קאנסלו כמו שאמר, וגם את הזמינות של איניגו מרטינס, ואתה תהיה טיפה יותר עמוק, אתה עדיין לא תהיה מאוד עמוק, לא יהיה לך וולד קלאס כמחליף לכל שחקן בהגנה שלנו. אבל עם הבריאות של הראוכו שתגיע, וכשירות מלאה של קריסטנסן, שאנחנו מקווים שזה גם זה יגיע, זמינות של אה, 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 איניגו מרטינס, וההגעה אה, של קאנסלו. אתה תהיה עמוק יותר בהגנה, ואתה תהיה טוב יותר. אני שוב אומר, בהגנה. אגב, שאנחנו קצת נסחפים. לא לכל אחד יש וורד קלאס כמחליף בעמדות האלה. גם ריאל, שהיא מועדון סופר... אה, אה, סופר אה, עמיד. עולה היום עם קרבחל כמגן ימני שהוא בוודאי כבר מזמן לא רלוונטי לרמות האלה הדברים עניין... האלה קורים אבל השאלה איך מאמנים וזאת השאלה שלי על צ'אבי כי צ'אבי בעיניי הוא חידה מצד אחד הוא מנהיג ענק והוא גאון והוא יודע כדורגל והוא העמיד שנה שעברה מכונה לא רעה בכלל מצד שני נדמה שברגע שיורדת לו טיפה רמת השחקנים רמת הקבוצה יורדת משמעותית בסדרי גודל וראינו את זה שוב עכשיו, שני שחקנים שהם לא כאלה גרועים, שוב, רוב, לא סרג'י, רוברטו ולא, ולא מרקו סלונסו, הם, הם שחקנים מנוסים, טוב, הם לא יוס, מבוגרים מדי, יוס. הם בני 31-2. אני לא חושב שלא מוריניו ולא קלופ יכולים לעשות משהו יותר טוב עם מרקו סלונסו וסרג'י רוברטו. תסכים איתי? אני לא מסכים איתך. אתה חושב שיורן קלופ יהפוך את סרג'י רוברטו ומרקוסון לשחקנים טובים יותר מצ'אבי? אני לא יודע אם הוא יהפוך אותם לשחקנים טובים יותר. אני, השאלה בקבוצה תמיד איך נראית המכונה. איך הקבוצה עושה הגנה כקבוצה. וברגע שהקבוצה עושה הגנה כקבוצה, אז אבל זה לא, אתה, לא דרמה עם בלדי פצוע. אתה מתייחס לזה כאילו יש, המאמן עושה איזה כישוף, והוא עופף את השחקנים באיזה אווירה של קסם, ופתאום הם נהיים יותר טובים כחלק מהמכונה. אבל לכל שחקן יש תקרה. והתקרה של סרג'י רוברטו ומרקו סלונסו נמוכה יותר משמעותית מבלדה וקנצלו. אבל או אין דה. ספק, שי, אבל היא גבוהה משמעותית מאיך שהם נראו היום. כי אנחנו גם ראינו, גם אגב, חושב... גם את סרג'י רוברטו וגם את מרקו סלונסו נותנים שנה שעברה משחקים טובים בהרבה. ושנינו ראינו את מרקו סלונסו מדדה אחרי ראשפורד בקמפנו אני ראיתי אותו מגובה הדשא. וראינו את סרג'י רוברטו מחלטר בתפקיד הזה כבר שבע שנים, שכולם יודעים שהוא לא יכול להיות מגן ימיני בברציונות, כולם יודעים את זה, והוא רק סותם חורים. אתה צודק, אבל אני חושב שזאת הייתה התצוגה הכי גרועה שלהם אה, בקבוצה. לא, לא, היו משחקים יותר גרועים של סרג'י רוברטו, אני זוכר. ושוב נזכיר, אגב, אמרת רשפורד, רשפורד עכשיו לאחד החלוצים הטובים בעולם, ג'ורד מורנו, עם כל הכבוד, ישחק באגף של צ'אבי אלונסו, אלונסו, כבר חיברתי מרקוס אלונסו הוא היה מצוין אבל הוא שחקן פחות טוב מראש משמעותי. ברור, והוא עדיין עשה חיים קשים מאוד למרקוס אלונסו ואחרי שהוא יצא בחילוף תמוה מאוד של קיקס אתיין ויריאל ליבדה חצי מהכוח שלה. מה זה הוא רצח אותו, לדיניי הוא היה הכי טוב על המגרש. מסכים, מסכים. הוא מהשחקנים הבודדים של ויאריין שמסוגלים להחזיק כדור ולשבור קווים. אגב נגיד עוד משהו על קיקס אתיין ואנחנו יודעים את זה שנים קיקל למרות שהקבוצות שלו למרות, לרוב משחקות כדורגל יפה ושווה עין התקפית, הוא מאמן הגנה רע. גם הקבוצות הכי מהוללות שלו היו מסיימות משחקים מכל מיני תוצאות של 5-4-5-3. אפילו בתבוסה המזעזעת שאנחנו לא רוצים להיזכר בה, ב-8-2 כבשנו שני שערים לביירן, שזה לא משהו שאנחנו עושים כל משחק. חד משמעית. מה... להתקיף הוא יודע לאמן. הגנה אין לו מושג, והיום ראינו הגנה מחוררת אגב, חבל על הזמן משמע... מולנו. חד מש... משמעית. החילופים של קיקה סטיאן עזרו מאוד לברסה ננצח ועזרו לה מאוד להיראות הרבה יותר טוב ב-433 הזה. איך אתם אבל מסתכלים באמת על החילופים של צ'אווי, על זה ששוב לא תגידו לי כבר שזה מקרה שבכל משחק מחצית שנייה פתאום הוא מעלה את הכנפיים ופתאום יש התקפה. עזבו, שימו את ההגנה בצד אפילו, פתאום יש התקפה, פתאום לוחצים, פתאום לוקחים כדורים גבוה יותר. אבל דיברנו על הקונטקסט הזה של החילופים הגרועים של קיקה סטיאן, כן? נכון. ועל זה שהם יצא אין דיאט. <שמע> כן, אבל <שמע> זה, זה גם, זה, צריך להגיד גם שזה קרה מול קאדיז, מול קאדיס מלכתחילה, וגם מלכתחילה. נכון, אבל, אבל מול קאדיס ומול חטאפה, אני חושב שגם שי אמר את זה, מלכתחילה היה צריך לעלות ככה, כי אלה נכון. קבוצות שאפשרו לך את זה. נכון. אה, ואני יכול להבין את הטענה הזאתי אה, שמול ויה ריאל בחוץ, היה יותר חכם לעלות עם, עם קישור מעובה, אבל בסופו של דבר הקישור המעובה הזה לא עבד, הוא חשף את ההגנה שלנו, שכמובן שהייתה אני... במערומיה היום, אני ואנחנו יצאנו אגב מיזה... בזול מהמחצית הראשונה. אני חושב שחלק מזה נובע ממשחק לא טוב של אוריול רומאו היום, פעם ראשונה, אחרי שני משחקים די טובים לדעתי בליגה. היום העבירו כדורים בינו, או מאחוריו אפילו, במקרה היותר גרוע. בדאבל פאסים פשוטים, ראינו את זה. שי, שי, בוא שנייה, רגע, רגע, רגע שנייה, יעוז, אני רק רוצה לשאול רגע. שאלה טקטית, בסדר? Um, להעלות עם uh, 3 4 3, 3 5, 2, בסדר? יש לך את הקישור המעובה הזה, אתה משחק עם שלושה בלמים. בהינתן שהמגנים שאתה עולה איתם היום, הם לא הלהיט. כמו שאנחנו דיברנו עליהם עכשיו, לא סרג'י רוברטו ולא אלונסו, האם לא נכון יותר לעלות עם שלושה בלמים? אולי אפילו פרנקי אחד מהם, אם אתה לא סומך על ארי גרסיאד כדי כך, ופרנקי שיקדם את זה, כמו הליברו שאני דיברתי עליו בתחילת הפרק, שיקדם את זה קצת יותר קדימה, ועדיין אתה עם ארבעה קשרים, או אפילו קישור מרבה של חמישה, ויש לך שניים למעלה, שזה uh, למין ימל, שוואו, איך הוא נראה היום. ורוברט לבדנוביסקי, איך, איך הוא נראה היום. האם זה לא, לא סביר לפתוח עם שלושה בלמים היום? אני חושב שקיקס איטיאן חיפש את, את מורנו ובאנה בצדדים, וראינו את החיבור ביניהם בשער השני של ויאריאל. זה נראה קצת ריסקי במגרש הזה, <אח> מבחינה, מבחינה התקפית של ויאריאל. כן. אגב, <אז> אני רוצה לשאול אתכם שאלה שיותר דווקא אסטרטגית לגבי הקבוצה. פתאום אולי היא עושה שכל, אנחנו מדברים על המערך שצ'אבי מאמין בו עכשיו, על ה -4, 4, 3 אה, סליחה, 4-4-2 הזה, או איך שנקרא לו, בעצם המערך הזה דורש שחקן כנף אחד ליד לבנדובסקי, בהתנתן שלוונדובסקי הוא התשע החד משמעי, הברור של הקבוצה. חד הוא, לא. <laughs> הוא לא, אבל בסדר. אבל הוא הכוכב, והוא התשע, והוא יפתח כתשע כנראה ברוב העונה, ו אני גם מאמין שדברים יסתדרו אצלו, אבל זה נחיה ונראה. אבל השאלה היא... אגב, השאל זו שאלה לא... שיש לנו מהמאזינים, יעוז. מתי יהיו תס... לו את הביצים לספסל אותו? תספרו איתי ביחד. למיני אמל, אנסופטי, פרנטורס, אה, רפיניה ודמבלה, סליחה על מי ששכחתי. <ש> כלומר... <ש> תכף, תכף תבין. כלומר, חמישה או שישה, כמה ספרתי? חמישה שחקנים. שלמעשה מתחרים על עמדה אחת בתוך המערך הזה של צ'אבי כאשר אפילו ששחררת את דמבלה בשחרור שבעיני היה בו הרבה שכל למרות שהוא אולי הטוב שבשחקנים בעמדה הזאת בעצם אתה נשאר עם ארבעה או חמישה שחקנים שמתמודדים על עמדה אחת במועדון נכון. ששוב נזכיר אין לו כסף כלומר אתה זורק מלא שחקנים שאגב כמעט לכולם יש ערך שוק מין למין שכמובן שאין מה למכור אותו חס וחלילה אבל ועד לפיראן או פאטי, לכולם יש ערך שוק ואיש מהם לא נמכר. אני חושב שכולנו מחכים שמתישהו שהוא ייפול לצ'אביה אסימון שהם נגד קבוצות שמתבנקרות, הוא רצוי מאוד שיפתח עם שלושה שחקנים בהתקפה, ונגד קבוצות שמחפשות את הכדור כמוך ויש להם יכולת קאונטר-אטקינג משובחת, כן הייתי עולה עם ארבעה קשרים וכן יש לזה מקום. ושוב אני אשאל אותך אם אתה היום, נעזוב לפורטה, אם אתה גזבר הקבוצה, המועדון היום, ואתה מסתכל על זה שאתה משלם בוכטה לארבעה שחקנים על עמדה אחת. כן, אבל השחקנים האלו רוצים להישאר, השחקנים האלו רוצים להישאר, באר אה... אינסופה יישאר, אז מה תעשה? לי, לי יש את השאלות, לא תמיד את הפתרונות, אני רק אומר, ברגע שאתה מתכנן קבוצה, והתקציב שלך הוא לחווה, הרי, כמו בחיים שלנו. ברגע שאנחנו אנשים עמידים, אז אנחנו יכולים לקנות למקרר שלנו בשר ולחם וחלב וביצים וגבינות טובות ונקניקים טובים וממרחים וליהנות מכל, מהכל. ברגע שאין לנו כסף, אז אנחנו צריכים לשים את הכסף בשניים שלושה מוצרים בסיסיים, כי זה מה שיש לנו. אז אנחנו קונים חלב, אנחנו קונים ביצים, אנחנו קונים לחם, אבל אנחנו לא קונים אלף ביצים, כי אנחנו לא נאכל אלף ביצים בשבוע. עכשיו לנו בהקשר הזה, יושבים לנו איזה שמונה קשרי אמצע מכל עדות הגונדואן, רומרו, רומאו, פרנקי דיום, פדרי, גבי ושות. יושבים לנו חמישה שחקני כנף שאחד מהם משחק, אבל אפס מחליפים רציניים, לא, לא באגף שמאל למגן, ואפס מחליפים רציניים לעמדה מספר תשע. לכן אני טוען שהמבנה שה של ברצלונה, זה שאין כסף זה ברור. אבל גם השימוש בכסף שיש היה יכול להיעשות טוב יותר, וזה אפרופו מה שדיברנו שבוע שעבר על מטאו אלמן. הפיזור של הכסף הוא לא נכון. אבל אתה יודע שיש כוח שני בשוק שמוכר לך שחקנים, וגם שם המחירים נקבעים. זה לא שאתה אתה קובע בכמה, איזה, איזה סכום אתה מקצה לשחקן והוא מגיע פתאום, out of the blue. זה היה המחיר של רפיניה, זה היה המחיר של, של כל השאר. אגב, בעיניי אין מנוס להגיד ששחקן כמו רפיניה, לא היה חסר לנו מדי במשחקים שהוא לא היה, אם הוא שווה 50, 60, 70, 80 מיליון. שילך. אתה אומר את זה בגלל שלמיני עמל נתן את ההופעות שהוא נתן, אתה לא יכול לבנות על ילד בן 16, זה הכי מרגש שהוא כזה, אבל אנחנו מדברים ככה על רפיניה בגלל שלמין ימל משחק כמו שהוא משחק. רפיניה, ערב תחילת העונה, כשדמבלי עזב, המניות שלו והחשיבות שלו בשביל המועדון רק היו בעלייה. זאת אומרת, הוא היה השחקן שמיועד לפתוח. עכשיו הוא יצטרך להוכיח את עצמו מול <tom, למנימל ושיהיה לו בהצלחה עם זה. טוב, המניות היחסיות שלו השתנו, בוא, בוא נזכיר. זאת אומרת, הוא, הוא, עלה, הוא, הוא עלה פתאום בדרגה בגלל שפשוט שחקן לפניו עזב. אבל הוא לא נהיה יותר טוב, הוא נשאר אותו רפיניה. ואותו רפיניה בינוני שהוא, וראינו את זה מצוין בחצי מחצית שהוא שיחק נגד חטאפה, הוא בוודאי לא משמעותית. טוב לא מלמין, ונעזוב אותו כי הוא בן 16, אבל גם לא מאנסו ומפרן. הוא שחקן אחר מהם, יש לו כמה דברים יותר טובים וכמה דברים פחות טובים, אבל הוא לא דרגה מעליהם, בעיניי. אולי אני טועה. אני לא מאמין שאנחנו עוד פעם בדין מול רפיניה. תראה, ממש ממש בסוגריים. מסכן, הוא לא עשה היום כלום. המחיר של רפיניה נובע מתולדה של מצב השוק, שצ'לס התחרתה עליו, ודקו... בחה שם בגדרה, דלקו יש אינטרסים בברציונה, כן. אז כסוכן של רפיניה, וכבר אז הוא היה מקושר ללפורטה, ואני חושב שבזמנו ניפחו את המחיר שלו, אני נוטה להסכים עם זה, אבל זה, זה השוק, כאילו, אתה, אתה נכנס למשא ומתן, יש לך מתחרות, אתה צריך להציע הצעה שהיא מספקת, וצ'אבי ומטאו אלמן חשבו שמדובר בשחקן טוב, הוא נראה שחקן טוב מאוד באנגליה. כן, הוא היה נראה מדהים. זה, אני זה, לא מתווכח על בור. אנחנו, אנחנו רכשנו את, בתנאי השוק אנחנו, אנחנו רכשנו את פראן ב-50 מיליון, שרק עכשיו מתחיל לתת מעט דיווידנדים לעומת מה שהושקע בו. בואו כן. נדבר כן. על פראן באמת. גם, גם, בדיוק, זה גם שווה דיון, כי השחקן הזה בא... בואו נדבר על פראן ולמילה. על פראן ולמינה. אני רק רוצה לשאול באמת לסיום הדיון הזה. רפיניה היום יושב, הוא השחקן אחד היחידים מערך שוק מאוד ודאי, 50-60, לא משנה כמה הוא שווה. יש קצת התעניינות אליו גם באנגליה, גם ב למרות שהחלון קרוב להיסגר. אתם לא חושבים שווה לנצל אותה? וזהו, להגיד, יאללה, בוא ניקח את הכסף. אבל יש, אבל א', זה היפותטי לגמרי. זה, יש את ה הסי של השחקן, והוא לא רוצה לעזוב. ושם זה נגמר. אני חושב שגם צ'אבי לא בכלל דוחף לזה שהוא יעזוב. לא, לא, אבל... הוא רוצה להצליח, כאילו הוא רוצה חולם להצליח, יש לו שאיפות, יש, יש לו אישה שדוחפת אותו, הוא רוצה להצליח. האם הוא דבר... יצליח? אני לא יודע, אבל <laughs> במיוחד <laughs> עכשיו יש את למין, אבל הוא רוצה להישאר. אז בואו נעבור לנושא הבא, דיברנו על רפיניה, אני <laughs> יודע כולם רוצים להישאר בברצלונה, שמדהים כולל אנגלה, <laughs> אף אחד לא רוצה לעזוב. אני רק רוצה... היית חייב לדחוף אותו עכשיו, את הלנגלי הזה. האמת, יכול להיות שהוא היה יכול לשחק היום יותר טוב בהגנה מ... לפחות משניים מהשחקנים. <אח> אבל נעזוב את זה שנייה בצד. בואו נדבר על... יש לנו באמת את למין ואת את פרן, שנראים טוב, כל אחד בכנף שלו. למין נראה מדהים, אבל אנחנו כל הזמן אומרים, רגע, רגע, הוא ילד, הוא ילד, הוא ילד. היה יכול לגמור היום את המשחק בשקט עם איזה צמד, וזה לא היה... בקלות, זה הגיע לו גם. משחק אחרי משחק הוא, הוא נהיה יותר ויותר טוב, נגד חטאפה הוא שיחק פחות ממחצית, הוא היה מדהים, נגד קאדיס הוא כבר פתח, נגד ויה uh, ריאל הוא שוב פתח, מישהו בכלל יכול או צריך להדיח אותו מהרכב לדעתכם? מי שיכול להדיח אותו מהרכב זה המאמן, צ'אבי, ואני חושב שצ'אבי גם קשוב לזה שהוא צעיר, הוא... צריך להתאים את הגרף, את, את ההתאקלמות שלו, לא להעמיס עליו יתר על המידה, עיין ערך פדרי, אבל בסופו של דבר את היצרנות ההתקפית שהוא נותן לנו, אנחנו לא מקבלים מאף שחקן אחר. ואני רוצה רק ל, ל, להגיד שמעבר לשתי הקורות שלו, שהיו כל אחת מהן במבצע סולו, לא במבצע קבוצתי, שהוא ייצר לעצמו יש מאין שתי בעיטות מעולות, והוא דאג לזה בעצמו. אותי, מה ששווה יותר מהכל זה דווקא מהלך שלו בסוף המחצית הראשונה. שהוא נכנס בין שני שחקנים של ויה ריאל, בתוך yeah. הרחבה, במשהו שאתה... אתה לא מצפה מדריבליסטים ללכת על זה. אפילו דריבליסטים. אוקיי? שחקנים שטובים בזה מאוד. כשיש לך שני שחקנים בהגנה שסוגרים את זה, אתה לא אמור ללכת על זה. מילא היה לך אחד על אחד, אבל היו שם שניים. עכשיו, אתה ראית מהלך דומה מאמבפה שנה שעברה? אמבפה עשה את זה בזריזות ובשובבות כזאתי. אצל למין ימל ווטו, אני, אני יודע שאני נשמע קצת אה, נשפך עליו עכשיו, אבל אה, הוא לגמרי הרוויח <laughs> את זה עם, עם המהלך הזה. מה שהוא עשה זה, הוא נתן הקפצה קטנה עם הרגל. מהלך כל כך יצירתי, סטייל מסי מול מלאגה, שהשאיר את תנרי אה, פשוט בטירוף. הוא עשה כזה one-two מאוד מהיר מסי, ופה גם למין עשה הקפצה שאף אחד לא ציפה לה. והוא עבר ככה את שני השחקנים. הביתה שלו נבלמה בסופו של דבר, אבל המהלך שלו היה הכי לא צפוי, ובאמת אה, אני אמרתי, אופה, וואו, וואו. ו, וזה באמת היה תענוג גדול, מעבר לזה היו את שתי הקורות האלה שציינתי, והיחיד שיכול להדיח אותו, כמו שאמרתי, זה צ'אבי. בוא נראה אה, איך הוא נותן לילד הזה להתאקלם, לאט-לאט. אני עוד פעם אומר, בואו בוא גם לא נבנה עליו יותר מדי בשלב הזה, למרות שהוא... דורש את זה, אם איכשהו משחק. כרגיל, לא עניתם על השאלה הפשוטה שלי. האם... אמרתי, מי שיכול שלי? לעשות את זה צ'אבי. זו, זו עובדה. עכשיו בוא נדבר על דעתך. שייתן מהמשך לשחק, אבל רגע, לאט-לאט, לא יותר מדי. היום ראינו שחקן בן 16 שמקבל החלטות טוב יותר מרפיניה, וטוב יותר פי 10 משבע שנים של דמבלה בקבוצה. טוב, אבל זו תחרות מאוד חלשה. <laughs> <laughs> לא, זה לא מובן שילד בן 16 לוקח החלטות טוב יותר משחקנים, גם אם זה המוח דחליל של, של דמבלה. אגב, זה מה שאני רוצה לראות מבוגרי למסיע. זה בדיוק, כשאנחנו אומרים למסיע, צריך לזכור, וכן, שווה להתעכב על זה דקה, סוגריים, ברשותכם, זה לא רק להביא את השחקנים הטובים ביותר, העולם מפוצץ בכישרונות, באמת. יש אלפי ילדים בין גיל, לא יודע, 14 ל-18 שהם שחקנים מדהימים. הרעיון הוא לקחת את הילדים האלה, את הלמין ימלים האלה, וללמד אותם כדורגל איכותי, ללמד אותם כדורגל של קבלת החלטות, של נגיעה בכדור, של uh, תנועה בלי כדור, של uh, לעשות את הדברים הנכונים בזמן, נכון, זה קרויפיזם, זה קרויפ, זה, זה פק, זה ברצלונה. וכן, כשאתה רואה ילד כמו למין ימל, שעולה ושיחק בכל הקבוצות הצעירות של ברצלונה מגיל, לא יודע מאיזה גיל הוא במועדון, שבע, שמונה, לא יודע מה, זה משמח אותי, כי זה לא רק שיש לו כישרון, הכישר כישרון שלו, גם אם הוא היה משחק בבית"ר ירושלים, לא אותו כישרון. אבל היכולת שלו להבין משחק, לקרוא מצבים, אה, לשחק נכון, היא, היא כן איזשהו צל"ש למחלקת הנוער שנקראת המסיעה בעיניי. אני מסכים, במאה אחוז. אני חושב שמן הסתם הליטוש שהוא עבר בלמסיעה הוא, הוא מבורך, אבל למסיעה, אתה יודע, יש לה גבול מסוים. היא גם יכולה להצליח לשחקנים כמו מינגסה, וגברי, נכון, נכון, נכון. ונפלים אחרים. בסופו של דבר זה שילוב של שניהם. ולימין למין הוא פשוט באמת תופעה טבע בעיניי. ואני חושב שכבר אמרתי שלדעתי צ'אבי ממהר מדי, אבל הילד לא מפחד. והציטוטים שלו אחרי המשחק, שהוא אמר, זה כולה כדורגל, ואני טוב בזה. <laughs> זה ילד בן 16, איך אתה מדבר? כאילו, זה מבורך, הוא... כן? הוא, הוא, הוא... לגמרי. הוא... הוא מבין, הוא מבין שהוא כוכב, הוא מבין שהוא כוכב. אבל הוא מדבר יודע? בדיוק לעניין, אגב, יעוז, ולהתחבר למה ששי אמר, יש ציטוט מפורסם בסרט היומן, שזה סרט של בנות, אז אולי הן, המאזינות שלנו יתחברו לזה יותר, אבל אומרים שם בסרט, שהמדע מגיע עד נקודה מסוימת, ואז מגיע אלוהים. אוקיי? Okay? Uh, אז המדע הזה, מדעי הכדורגל של למסיע, והדברים שאתה רוצה לראות, מגיעים עד נקודה מסוימת באמת. אבל את המהלך ההוא שאני ציינתי, לא, לא מלמדים בלמסיע. זה כבר מה שהטבע חנן אותו. ואנחנו, נותר לנו ליהנות ולקוות שהוא יישאר איתנו להרבה זמן, איימן. כן, ש... אני כן מסכים עם יוז, שהוויז'ן, כן? זה דברים שכן מלמדים בלמסיע. עריית משחק של נמין, זה דברים שלומדים על המעשייה. האחד, שתיים, למסור לתוך השער, זה גם חלק מהדברים שעושים שם. הוא צריך להתחזק. אגב, עושים, אני בזמן... הזה, אני, גם על זה, גם על זה צ'אבי דיבר. אני הייתי מאמן נוער בכדורסל, בעוונותיי, לפני 25 שנה, ואחד הדברים שדיברנו על השיטה איגוסלבית, מה, מה איגוסלבים מלמדים? אז הם מלמדים על זה שלמשל, כשאתה מקבל כדור, אתה לא ישר מתחיל לכדרר. כל שחקן בשכונה מקבל כדור, מתחיל לכדרר. למה? כי התחלת לכדרר, עצרת את הכדור, זהו נגמרו לך האופציות. אז תשמור על האופציות שלך. זה משהו, למשל, שבבתי ספר טובים, יוגוסלביים לכדורסל, היו מלמדים, וזה מה שאנחנו קוראים יסודות. אני חושב שלמין, וזה בדיוק ככה גם בכדורגל, זאת אומרת, למין, תראו אותו, שהוא מקבל את הכדור באגף, הוא בודק את האופציה שלו למוב, כלומר לעבור, להעביר, להרים, ואם לא, אז אין לו שום בעיה, הוא לא עושה סתם. הוא מחזיר כדור לאמצע, ומתחיל מחדש. אתה מב אתה מבין שזה ילד בן 16 שבמקום ללמוד לבגרות בתושבא או לא יודע מה, כן. הוא מבין את זה ויש עוד ראיית משחק שגורמת לו להבין מה ההחלטה הנכונה שנצטרך לעשות. ולכן אני רוצה לשאול אתכם בעצם, אה, למה לא? זאת אומרת, אם הוא טוב והוא כבר שלושה משחקים משחק והוא גם בגרף, בשלושת המשחקים בתוך עצמם הוא הולך ונהיה יותר טוב ככל שהעונה הזאת, הצעירה הזאת, אבל מתקדמת. למה לא? הוא טוב, הוא בסדר, כמובן, עם פיזיולוגים, <laughs> עם פסיכולוגים, לבדוק, לא לשחוק אותו, הכל במקום. אבל אם הוא טוב, למה צריך לתת לשחקן בינוני כמו רפינה לשחק, שיש לך יהלום כמו, <laughs> כמו, כמו למין? <laughs> למה? אתה ממשיך לדקור את רפינה המסכן, הוא אני באמת לא מעריך עבוד. אותו. עבוד. אני, אגב, עבוד. אני מחבב אותו כבן אדם, אני, אני מאוד לא מעריך אותו כשחקן, הוא שחקן... אז, אז, אז אני אענה לך לשאלה שלך, יאוז. אז אני אענה לשאלה שלך, יאוז. על פניו, אתה צודק, אתה משחק עם הכי טוב שיש לך. אבל, כשאתה מנהל סגל, ואתה רוצה שהוא יהיה עמוק, אז אתה גם לא רוצה לאבד לחלוטין שחקן כמו רפיניה, שמבין שילד בן 16 שם אותו על הספסל. זה עניין של ניהול אה, אה, שחקנים, ניהול אנשים, אוקיי? ניהול, זה דורש איזשהו, איזושהי מלאכה עדינה כזאתי. אני לא אומר עכשיו שרפיניה צריך להיות הפותח, ואני לא אומר עכשיו חד משמעית שלמין צריך להיות הפותח. אז תו מייקה לונקסורי שורט. תום, בוא תגיד, מי צריך לפתוח משחק הבא נגד אוסוסונה? אני לא יודע עוד באיזה מערך צ'אבי הולך לעלות. במערך הזה, של שחקן כנף אחד. אני מאמין גם. כן, הוא לא, הוא, לא, הוא לא יוותר על הרביעייה הזאת גם שם, זה משחק, זה משחק קשה, כן? ופופלונה. אז אני חושב שאין שום סיבה שאין להוריד את למין לספסל, אפשר להמשיך איתו. או, אם זה לא או, כל או. כך מסתדר 100%, אז אפשר גם להעלות את רפיניה, אבל... זה לא, לא יקרה כלום אם הוא ישחק את המשחק הזה שבוע הבא. אחרי זה יוצאים אגב, לפגרה, אני... רפיניה בינתיים יכול להת, להתאמן ולחזור למכון כושר שילמד מפרן, <laughs> שהוא מפסיק לעבוד קשה ו yeah. ומקבל מיני הזדמנויות. אולי יקבל איזה מיני הזדמנות כזאת גם כן. <laughs> אגב, למין באמת סופר צעיר, אבל 16 זה אפילו צעיר מדי מלדבר. אבל אני כן רוצה להזכיר לכם שלוקה דונצ'יץ' שהוביל בגיל 17-18, התחילה על מדריד. ואת סלובניה לאליפויות אירופה, אמבפה <אם> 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 כבר באיזה גיל 18, 18. עשה, עשה דברים מופלאים, <אם> וזה <אם> לא, לפני, לא לפני 100 שנה, זה לפני 6-7 שנים. אבל <אם> לא <אם> 16. אז נכון, <אם> אז <אם> אני אומר, 16 זה <אם> קצת, אבל יש באמת <אם> היחידי סגולה האלה, שהם באמת, יש להם <אם> בגרות נפשית ובגרות פיזית, מעבר ליכולת, שברור שהיא נמצאת שם, על <אם> זה אנחנו לא מתווכחים, לעשות <אם> את הדברים האלה גם בגיל צעיר, ואוגי הוא עושה אותם. לא, לא עברה שנה מהקינסיניירה שלו. כן, yeah, <laughs> אבל <laughs> עובדה, הוא <laughs> אובייסלי, הוא עושה את זה, <laughs> uh, הוא עושה את זה יפה. Uh, בואו נדבר uh, קצת על, uh, באמת על uh, נושא ההעברות, כי אני חושב שדי מיצינו את המשחק הזה. <laughs> לבנדובסקי, אתם רוצים דבר, להגיד עליו מילה? כי גם אמרנו לא מעט, הוא לא נראה טוב. השאלה אם זה ישתפר, ואין אף אחד על הספסל במקומו. <laughs> אז אתה שומע קולות בקהילה שלנו, כן, שי. היום הוא פחות חירב, אבל עדיין לא היה מדויק בעליל. המסירה שיכלה להיות לאנסופתי, הוא פשוט נקם בו כנראה mm. על אנסופתי שלא מסר לפני. למרות שזה היה גונדואן באמצע, אבל לבנדוסקי בא כטריילר מאחורה, לא נראה טוב. לא נראה טוב. גם, במחצ... גם במחצית הראשונה הוא קיבל כדור מפרנקי דה-יונג, ש... ששנה שעברה הוא היה עושה ממנו גול בלי לחשוב פעמיים. <laughs> נכון, לקח יותר מדי את הזמן. הייתה לו בעיטה טובה במחצית השנייה, אם אתה זוכר. כן, אה... מהמקום. מה בדיוק אמר... מהבלטה שוויניסיו שם גול מהמקום, שבוע שעבר. כן, כן. <laughs> אני חושב שהרבה אנשים בקהילה שלנו היו רוצים לראות את פרן, מנסה, מ... עושה חלטורה כחלוץ במקום לבנדובסקי, אבל אני חושב שצ'אבי, אין לו את הביצים לעשות את זה. <laughs> אני חושב, אני, אנחנו והוא, דיברנו והוא על זה בפודקאסט הקודם. הוא רוצה להרוויח את לבנדובסקי גם כ... כשייכנס לכושר, מתישהו. אני לא, אתה... יש פה אגב עוד שאלה, את פראן הוא כבר הרוויח בשני משחקים מהעונה דווקא באגף, אז בשביל נאו צריך עכשיו לשחק עם משהו שכבר הוא הרוויח. אז יאוז... למה צריך להעביר את פראן לשחק תשע שכבר בסדר לו ב-11 או ב-7, איך שתקראו לזה? אני לא חושב שהוא 11 או 7, אתה לא ראית אותו משחק 11 או 7, אתה ראית אותו סופר תזזיתי, משחק מאחורי לבנדובסקי, לפעמים מחליף אותו. הוא היה מאוד מאוד דינמי היום, בלי... אב, אולם הוא לא היה מוחק אגף. אבל לא במקום, אבל לא לא, במקום, אבל אתה יודע, הוא חג סביבו יותר מאשר אה, אה, היה ב, אה, באגף. ב, בחלק מהמשחק, בחלק מה, מהדקות שהוא זכה להן, כן, אתה ראית אותו באגף. אגב, לא רק, לא רק השער שלו, ש, שהגיע מנחישות, הרבה מאוד... אה, אה, מהפוזיישנים שלנו, הוא ידע לספוג לחץ ולעשות דיסטריביושן של הכדור ונלחם, הוא היה ממש ממש בסדר. עידו בנחמו, תרגע, אוקיי? <laughs> אבל <laughs> הוא, באמת היה, הוא באמת היה בסדר, אפילו טוב מאוד יחסית לדקות שהוא היה בהן. אני מסכים עם שי שאני לא חושב שזה גם נכון עבור צ'אבי לספסל את לבנדובסקי כרגע. אני חושב שאם אנחנו נראה אחרי הפגרה את לבנדובסקי ממשיך לחרוק, אז יש מקום לעשות את זה. אבל לא כרגע, אני חושב שאין לו יותר מדי מה להרוויח מלעשות את זה כרגע. וגם, אתה יודע, שחקן שמגיע מהספסל, יש לו הרבה יותר רצון להוכיח מאשר אחד שמקבל הרכב. אז יכול להיות שזה גם לא רע בשביל פראן, הפוזיציה הזאת של לקבל 30 דקות, בואכה חצית. זה טק מעניין, מעניין ששמעתי עוד פעם, הרבה פעמים, גם בתקשורת וברציון, העובדה שפראן כסופר סאב, כנראה יותר טוב מפארן כשחקן הרכב. אתם זמנית. אוהבים את זה אגב? תשמע, הוא עולה וטורף את הדשא כשהקבוצה השנייה היא יפה יותר. זה יכול להיות? יכול להיות קונסטלציה מעניינת. יפה. בוא נדבר קצת על שוק ההעברות באמת, לפני שאנחנו מדברים על לו ססונה. רגע, ו... שנייה, לפני זה, יוז, סתם מעניין אותי לשמוע מה, מה אתם חושבים, מי המצטיין שלכם היום? כי בטלוויזיה נתנו את זה לילד בן 16. אני חושב שפרנקי ואחר כך למין. פרנקי היה בכל המגרש ברמה של שלושה פרנקים. לגמרי, וזה בדיוק ממשיך את מה שאני התחלתי איתו את הפודקאסט של הפרנקנבאואר הזה שאנחנו חווים עכשיו, זה פשוט מדהים. אני חייב לציין שאריק הבהיל אותי בחילוף שלו עם קריסטנסן, אני חשבתי ש... שיחקתי עם הגנה גרועה ממש, אבל היום ספציפית הוא הפתיע לטובה. היה לו כמה, כמה טאקלים טובים, כולל כמה דפיקות לב בסוף של uh, כאילו עבירה ברחבה. <laughs> <laughs> המשיכת אריקה קלאסית. איזה oh. אגרסיבי. <laughs> בסך, <agressive>. בסך... <laughs> בסך הכל, בסך הכל, בסך הכל הפתיעה טובה. <laughs> גונדו, גונדו השתפר היום ככל שעבר המשחק. היה לו מסירה פנומנלית לאנזופתי, אם אתם רואים? פרבולה. בבולה, שאנזרפתי עשה אותו בבולה. אגב, זה היה מאוד יפה שאתה הזכרת את זה עכשיו, כי אני בטלוויזיה, כשאני ראיתי את זה, אני ראיתי את אנזו כבר הולך לבור ההגנתי הזה, ואני אומר שיסמן לו, והוא בדיוק סימן לו, שימסור לו, והוא בדיוק מוסר לו. זאת אומרת, כל מה שרצית שיקרה במהלך קרה, חוץ מהסיום של אנזרפתי, שהוא צריך לעבוד עליו קצת יותר טוב, אבל הוא כן מגיע למצבים, אז זה טוב. ומילה אחרונה על גבי. שוב, ברביעיית קשרים הזאת הוא תורם מאוד הגנתית, אבל התקפית, אנחנו, אני לא יודע, אנחנו לא מקבלים את מה שאתה מצפה לקבל מקשר בארציונה. עוד לא. שנה שעברה קיבלנו את זה פה ושם לא מעט. <laughs> הוא, נותן, הוא נותן מלא דברים. הוא שחקן אול ראונד מדהים, ובלמסיה הוא היה פנטזיסטה שאתה מראייר עליו. אני מדבר איתך על דריבלים שאתה מראייר עליהם, ואתה לא רואה את זה עכשיו בקבוצ, בבוקרים. אגב, זה קורה לשחקנים שעולים מגיל נוער, גם בכדורגל, גם בכדורסל, שהם כוכבים אדירים בנוער, ופתאום הם עולים לבוגרים והם נהיים שחקנים מעולים אבל יותר אפורים. אגב, גם סרג'י רוברטו, בלי שבדקתי, לא היה שחקן אפור בנוער. אבל זה לא כל כך משנה, כי לפעמים אתה עולה, ובבוגרים הערך המוסף שלך הוא במקומות אחרים. כן, אבל אנחנו מאבדים קריאטיביות כשגבי משחק כרגע. לא יודע אם זו הוראה של צ'אבי, אבל כרגע אנחנו לא מקבלים ממנו את התרומה התקפית שהיינו מצפים לקבל מקשר כזה. בואו נדבר מילה וחצי לפני שאנחנו עוברים לשוק ההעברות שמעניין רבים, על שתי הפציעות בעצם המשמעותיות של השבוע. בהתחלה אראוחו... אראוחו ו... דיברנו בפרק הקודם. כן, אבל, אבל אני רוצה לחבר את שנייהם, ואז פדרי, שוב אנחנו נכנסים לשורה של פציעות, שוב עם שחקנים. אולי יש שיגידו השניים הכי חשובים בקבוצה, בוודאי אראוכו חד חשובים, בעצם גם פדרי, מה אני, אין, אין מה להקטין את זה. אני בחרתי פדרי למצטיין בעונה שעברה, אתם בחרתם באראוכו נדמה לי שניכם, כך שברור ששני סקנים סופר חשובים. מה יהיה עם העניין הזה? זה לא נפסק. וזה הכל פציעות שריריות, זה לא שהם שברו רגליים, אוזניים, עיניים. ממה שהבנתי זו אותה פציעה בהמסטרינג, כמו שהייתה לו בשנה שעברה נגד מצ'סטר יונייטד. Uh, הפעם פחות, אמורה להיות פחות קשה ממה שזה היה uh, בעונה שערה, שזה כל הזמן התעכב, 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 אבל שוב, אי אפשר לדעת עם הצוות הרפואי של ברצלונה וזה באסה, כי, כי פדרי הוא באמת רמה אחת מעל שער הקשרי 50 50 שיש לנו מבחינת הקריאטיביות. אולי גונדו, אבל בשביל זה הבאנו את גונדו. והשילוב וה, הזה, שוב, ששני שחקנים מפתח נפצעים, מזלנו יש... פגרת נבחרות, אבל בעוד חודש זה כבר יהיה דרמטי, כי אנחנו נכנסים נגד <laughs> האלופות, וכמו שלמדנו, שניים-שלושה משחקים לא טובים שם, ואנחנו מוצאים את עצמנו משחקים מיום חמישי. נכון, נכון. אבל הסיפור הזה של הפציעות האלו של שחקנים נופלים כמו זובים, היא קיימת בכל אירופה. אתה רואה את זה עכשיו. כן. אני נוטה להאמין לצ'אבי, שהוא מדבר על זה שהם מטפלים בהם באמת בכפפות משי וצמר גפן, ויש עומס, אין מה לעשות, יש עומס. ומצד yeah, שני או. אבל, מצד שני אבל, הצוות הרפואי שברציונה שהחליפו כבר, וצ'אבי ודוקטור פרונה, ועדיין, <laughs> <laughs> או, הפציעות השריריות, כן. וצריך, וצריך להגיד, שריר... אגב, זה היה קיץ יחסית סביר, כלומר, זה היה בסיומה של עונה מטורפת עם מונדיאל וכולי, אבל דווקא הקיץ הזה לא היה איזשהו קיץ עם טורניר בינלאומי, לא עם יורו ולא עם מונדיאל, ולא עם אולימפיאדה, כך שבאופן כן. יחסי, השחקנים היו צריכים אולי לחזור קצת יותר... אני יודע, כשירים, כן, מה שהם אבל אתה עדיין חזור... מגיע אחרי עונה שהיה מונדיאל באמצע. עונה מטורפת. שחק... עבור שחקנים שרובם שיחקו בנבחרות שלהם. כן, ברצלונה 17 שחקנים, צריך להזכיר, זה, זה מטורף. נכון. Uh, בואו נדבר קצת על ההעברות, אז uh, אומרים קנסלו לא יגיע, קנסלו לא יגיע, קנסלו לא יגיע. Uh, מה הסיכוי שלא יגיע, אגב? אני, חמש אחוז. זה, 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 זה לא מעט, אבל היו דברים מעולם. היה לנו טיק טוק על קאנסלו, כי הוא היה, הכסף מהחברה הגרמנית היה אמור להגיע ביום חמישי, כולם התחייבו שזה יגיע ביום חמישי, וזה לא הגיע, ואנחנו מקליטים את הפודקאסט הזה בראשון בערב, והכסף עדיין לא הגיע, אבל לפוטה התבטא ודיבר לפ, לתקשורת לפני המשחק עצמו היום, ואמר שיהיה, זה יגיע, ויהיה מקום לשתי החתמות אפילו, שתי, אכתמ, שתי רישומים בלליגה, אז בוא, בואו דיבר. תעשו את הפירוש רש"י ותשברו לי מה זה שתי החתמות האלה. הוא דיבר על uh, מגן. וחלוץ. וחלוץ, ואני חושב שהחלוץ השני זה פליקס, אבל קשה לי לראות, כאילו, זה יכול לקרות, פשוט צריך צריך עוד. עוד התגמשות של אתלת יקום בעניין הזה. בואו נעשה סדר, אנחנו מקליטים ביום ראשון, אתם שומעים את זה ב... ביום שני, זה משאיר לנו את שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, ובעצם בשישי ושתיים עשרה בלילה, או נגיד אחת בלילה, לשון ישראל, נגמר הסיפור הזה, נכון? נכון. ושוב, אם אני צריך עכשיו להעריך, אז מי... מי יחתום ומי מי לא? אני חושב שכאן זה לא יגיע, כן? נראה ש... בסופו של דבר הכסף הגיע. אם זה לא מהגרמנים, אז יש אלטרנטיבה למועדון. פליקס? לא יודע. וזהו. זאת אומרת, אנחנו לא רואים פה איזה לא סלסו, אני בכל זאת ניסיון העברה, ההעברה של רוקה, אגב, לאור הכושר הבינוני של לבנדובסקי. בשביל להביא את ויטו רוקה, אתה צריך, אמרתי את זה כבר כמה פעמים, אתה צריך לפצות... את זה. מספר מיליונים, לא גדול. כן, כן. אבל גם דו... בברזיל דו... לא דו... ששים דו... לזה בכלל. הם לא רוצים, הם לא רוצים, הם לא רוצים. אתה צריך גם להביא מכירה בשביל שזה יקרה. לא יודע. אני אגב שוב רוצה להגיד, אני בתור, ה... אתם יודעים, קאטו הזקן והמטריע בפתח, אנחנו <אח> הולכים <אח> ל... בעצם לארבעה חודשים שבהם תיקבע העולה לשמיני גמר ליגת האלופות. מן הסתם גם ייקבעו התחלתם של גורלות ב... בליגה עצמה. למרות שבאמת הליגה עוד ארוכה, וליגה אפשר לעשות מהפכים גם בפברואר, אבל אנחנו הולכים לשחק על הרבה כסף גם, עזבו מוניטין והצלחה ספורטיבית, על הרבה מאוד כסף בליגת האלופות, ואנחנו הולכים עם חלוץ 9-1, ששמו רוברט לבנדובסקי, שהוא בן 35, מזל טוב, שבוע ממש, ולא בכושר טוב. ואני כן אומר, אני, אני שוב, אני לא יודע אם קיים הכסף הזה, שלמו הגרמנים, שלמו האמריקאים ישלמו הסעודים, אני לא יודע מי ישלם. אני חושב שלא להביא מחליף ללבנדובסקי יכול להתברר כמשהו שאנחנו נבכה עליו, ואני כבר רואה אותנו משחקים באיזה משחק חוץ נגד יובה, או לא יודע מה, ועולים עם אנסו כחלוץ, ואומרים לעצמנו, איפה התשע? יובה לא בצ'אמנלס. אה, אז הנה, בבקשה. וויטו רוקה כן אמור להגיע בינואר. אז מילן, בבקשה. כן, אבל ינואר כבר אין ליגת אלופות, ינואר כבר... מוכרעת ליגת האלופות היה השמינית, השמינית חוזרת בפברואר. ינואר כבר אין ליגה, זאת אומרת הוא מגיע כבר אחרי. אני שותף לחששותיך, זה המצב הכלכלי. אני חושב שאנחנו נראה, אתה יודע, אנחנו נכנסים לאשורת האחרונה של חלון ההעברות הבלתי נגמר הזה, שהתחיל במפח נפש עבורנו אוהדי ברסה, והמשיך עם שקט יחסי. Uh, במיוחד בגזרת העזיבות, אנחנו צפינו לד... שדברים יקרו שם יותר מהר והם לא קרו, uh, אבל uh, uh, אני חושב שדווקא ב... בימים הקרובים, כמו שזה קורה בדרך כלל, uh, האורות במשרדים יהיו דלוקים, הפיצות יגיעו, תהיה עבודה, אני לא יודע כמה מטה עולה, מה נהיה מעורב בזה, אם בכלל, נראה לי לא שהוא יבוא, לא הוא לא מעורב, הוא, לא הוא, לא הוא, לא הוא, הוא בחל"צ, הוא לגמרי באסק, כן, הוא ב-10-day's notice שלו, זהו, הוא כבר, כן, הולך <אז> הבא. זהו, אז בוא, בוא נראה מה דקו יצליח לעשות, אבל uh, כן, אתה יודע, מדברים בקבוצה על זה שמעבר לקנסלו, רוצים להביא uh, uh, אפילו עוד חתימה, בוא נראה מי זה יהיה. אתה תשמע, ככל שהימים יעברו אמצע השבוע, אתה כבר תגיע למצב שביום חמישי אה, יהיה ב-31 באוגוסט, ג'רארדו אומר לו, מאוד ייהנה מה, מהיום הזה והטראפיק שהוא יקבל בו. תראו, אנחנו... זה הש... הראשון בספטמבר, טוב. אנחנו, כן, ביום <אח> שישי, יום שישי בלילה בעצם, בין הראשון לשני. אנחנו דיברנו על זה שבוע שעבר. אנחנו מסכמים למעשה כמעט... את עונת ההעברות, צריך להגיד, המטרה הראשונה שלנו הייתה מסי והיא לא הושגה. מטרה שנייה, אני חושב, גדולה, הייתה לנסות להשיג איזה מכירה גדולה, אם זה אנסו, או או רפיניה, לא השגנו אותה. מכרנו מכירות מינוריות יחסית, קצת איכשהו דסט, לא נמכר, הוא שאל, אבל למדלי קסיה שנמכר בסכום די מצחיק. עוד כל מיני צעירים שבאמת בגרושים, אני שואל, האומטיטי כמובן שנמכר וטוב שכך. אולי נסכם את זה שבוע הבא? אנחנו נסכם את זה שבוע הבא, אבל אני כן אומר, בהנחה שלא יהיה איזה הפתרות ודרמות, אני חושב שזה לא יהיה חלון העברות שאנחנו רוצים לזכור, לא בגזרת ההמראות ולא בגזרת הנחיתות. בוא נדבר על זה שבוע הבא, אני חושב. אני לוקח את הצ'אנס, אני אגב... בהרבה מאוד מקרים בונים הרבה מאוד הייפ לקראת יום uh, סיום ההעברות ואין לי ספק שיהיה אחלה טראפיק גם לרומרו וגם לברסמניה uh, וגם לברסות מניות למיניהן ברחבי העולם uh, לפעמים זה נגמר מדהים ולפעמים זה נגמר uh, בלי איזה שהם הפתרות הלוואי שאני טועה חברים uh, אנחנו מגיעים קרוב לסוף uh, פודקאסט לא קצר uh, דיברנו על uh, מגוון נושאים אתם אתם רוצים לפני שאלות uh, מילה וחצי על אה, אה, רוביאלס, אה, דיברנו על זה קצת אה, לפני השידור, אה, אני רק אמרתי מבחינתי הוא כמו גבייה על הרצפה, כלומר גבייה בצדק, כי המעשים שהוא עשה הם לא יעשו, קל נורא לבעוט בו כמו כולם, אני שואל את עצמי למה הוא נדבק לכיסא, הוא האדם השנוא ביותר בספרד היום, אחד האנשים השנואים בעולם הספורט, לך הביתה, לך תנהל איזה חברה, לא יודע מה, בטח הוא אדם עמיד, אני מניח שהוא לא הגיע מהשתות, ועזוב אותנו בשקט, קח אחריות. רוביאלס תמיד ידעו שהוא נאלח, פשוט נאלח וחרמן ומטריד, ומטרידן מינית, פשוט סתירו את זה, או אכלו את זה, נקרא לזה ככה. ועכשיו, כש... אתה יודע, שבוע שעבר דיברנו על זה שבן אדם עשה אורגיות בכספי התאחדות, נכון? כן, כן, כן. אגב, זה... פשוט השבוע מה שגילינו בעצם, ידענו שהוא חרמן, ידענו שהוא מטריד, דבר אחד לדענו שהוא גם מטומטם, כי זה עניין אחד, לעשות מעשים שלא יעשו כמו הטרדה מינית, זה, זה אומר שאתה זבל של בן אדם, ולעשות את זה מול באמת אלפי מצלמות ביציע ועל המגרש, זה אומר שאתה גם נוסף לכל, אתה גם מטומטם. כן, כן, הוא טען שזה חברי, לא יודע לא מה חברי בנשיקה בפה. יש, אני לא יודע אם יצא לכם לראות בטל גם, לנו קטע ממאמן ספרד הקודם. של נבחרת כן, הנשים כן, שם, כן, כן. חלק שם כיפים וצובט ב, בישבנים, ויש שם סיפורים הרבה יותר גרועים. יש משהו בספרד במיזוגניה הזאת כלפי הנשים, זה לא משהו חדש לרוביאלס, יש משהו שם. אגב, אי... אני, אני כן רוצה להבדיל, אי... אי, אי, ב, בכדורגל גברים, ושוב, כמובן שמאמן גבר שהוא מאמן של נשים, צריך לשים לעצמו את הגבולות שלו, וזו אגב שאלה גדולה, בכדורגל גברים מקובל לתת שפחות לשחקנים על הישבן, לתת להם כיפים, לתת להם זה. Uh, זה בסדר שמאמן עושה את זה, גדולי המאמנים היו עושים את זה. כמובן שברגע שאתה גבר שהולך לאמן נשים, צריך לזכור גם נשים צעירות, אנחנו מדברים על נשים בנות 20, 25, 30 לכל היותר, זה נשים צעירות, זה ילדות אפילו לפעמים, uh, אתה צריך לשים לעצמך קודם כל את הגבולות המקובלים, uh, אבל כן הייתי, הייתי עושה הפרדה בין מאמן ש... מההתלהבות ווואטאבר, ולא שאני, לא שאני מצדיק. לבין באמת נשיא התאחדות שמגיע ובמעמד הכי גדול שיש, הענקת גביע העולם, מתנהג באמת כמו איזה, אני לא יודע, מאנס סדרתי. אז זה אז... נראה פחות טוב. עזוב את הנשיקה, אחר כך הוא לקח שחקניות על הכתפיים שלו, כן, כאילו, כן. הם, כאילו הם חתיכת בשר. כן, כן. וראינו בשבוע שעבר שיש עליו תחקיר, שהוא השתמש בכספי התאחדות כדי לקחת ידידה. למלונות יוקרה בניו יורק ומסעדות יוקרה בניו יורק. לחיות הוא יודע. תשמע, וגם ראינו גם את הצביעות הספרדית במסיבת, באספה של ההתאחדות, שמאמן הנבחרת של אנשים, וילדה מחא לו כפיים ולואיס דלה פואנטה מאמן הנבחרת של הגברים קם ומוחא כפיים. כמובן שהם אחר כך התנערו מזה שהם ראו שכל השצף והקצף יוצא גם נגדם. צביעות מהזן הנחות ביותר שיש. נכון לעכשיו הוא במקומו נשאר. לא, לא. לא בדיוק, בגלל פיפה פיפ"א השתה אותו לשלושה חודשים זמנית, שמקווים שעד במהלך השלושה חודשים האלו כבר ייזום בעצמו התפטרות, ומשרד הספורט הספרדי גם פתח בהליכים נגדו להדחה שלו. אני רק אגיד, סליחה, כן. כן, כן. אני אומר לך, הייתה ביקורת... כלפי הצהרה של ברסה, שהייתה רכה מדי eh, כלפיו, זאת אומרת, ציפו ממועדון כמו ברצלונה, שיש לו לא מעט שחקניות eh, ב... eh, בסגל אלופת העולם, אפילו שבע בהרכב, eh, ציפו ש... eh, שתהיה הצהרה מעט יותר תקיפה. ואני רק רוצה להגיד שמיודענו, נדב יעקבי העלה כתבה היום, eh, מעניינת שהוא נכנס קצת יותר לעומק, זה לא רק נקודתית, הקייס הזה מול רוביאלס. יש פה, וזה מתקשר למה ששי אמר, יש פה איזשהו דיון רחב יותר על התרבות ב בספרד, ואיך היא עומדת מול תקינות פוליטית כיום. האם מסור... מסורת ישנה עומדת להשתנות? האם צריך להיות... צריך להיות יותר רגישים כלפי מה שמותר לעשות היום או לא? ואיפה, זה גם עניין של פמיניזם כזה, ו... ואגב רוביאלס נתן הצהרה מטומטמת על פמיניזם שהוא תקף, הוא אמר לבנות שלו, אתם הפמיניסטיות אמיתיות, לא האג'נדה הזאת שיוצאת נגדי. אז יש פה קונטקסט רחב יותר לדיון. אני חושב שבסופו של דבר, רוביאלס, גם אם הוא לא, המעשים שלו לא נראים כהדרדה מינית קשה או דברים כאלה, בסופו של דבר זה מה שנקרא באנגלית inappropriate, אוקיי? זה לא מתאים. זה לא מתאים, והוא לא מתכוון לקחת אחריות על זה, יכול להיות שייאלצו אותו לעשות את זה. צריך להגיד שג'ני ארמוסו, אגב, אחד מכוכבות הגדולות של ברצלונה, היא עזרה עכשיו ל... לליגה הליגה מקסיקנית, אבל שיחקה שש-שבע עונות ברצלונה, ממלכות השערים של המועדון בכל הזמנים, זה שברצלונה ספציפית צריכה להוציא תגובה לגביה, נשמע לי goes without saying, כמו שאומרים. אני כן אגיד... התגובה? סורי. אני אומר, היה, היה בזמנו פוליטיקאי ישראלי שהוא כבר נפטר לפני המון שנים, לכן גם לא נזכיר את שמו, אבל הוא פעם אמר משהו על דרך חיים של פוליטיקאי, הוא אמר אל תסביר ואל תתנצל, אף פעם. ונדמה שדווקא את השיעור הרע הזה רוביאלס למד, כי נדמה שהוא לא הולך להסביר והוא לא הולך להתנצל, הוא הולך להגיד חבר'ה זה לא מעניין אותי שה... כלבים ינבחו, השיירה תעבור ואני אשאר בתפקידי. יש לקוות, כמו בהרבה מקרים, שאנשים פחות מתאימים נשארים בתפקידים בכירים, שיהיה מישהו בסביבתו, שירים את עצמו, יקום מבחירי ההתאחדות, מבחירי הקבוצות, ויגיד לו, חבוב, אתה לא נשאר, וזה לא מעניין אם אתה מתנצל או לא מתנצל, קח את עצמך ולך. צריך לזכור, האחריות על זה לא מוטלת עליו, היא מוטלת על האנשים בסביבתו בעיניי. כמה דברים. אני מסכים עם תום שהתגובה של ברסה הייתה נרפית. לפורטה אמר שהתגובה יצאה, שהיא נכתבה עם צפי ש... שרוביאליס התפטר באספה, אבל ההודעה עצמה יצאה בארבע, וזה היה שעתיים אחרי התצוגה המביכה שלו באספה הזאתי, אז שוב פעם, לא קונה את זה. מה שכן, אלנה פורט, סגנית הנשיא של המועדון, יצאה נגד רוביאליס וקרא לו גם להתפטר. צ'אבי, אתמול במסיבת עיתונאים. התייצב חד משמעית לצד ג'ני ארמוסוב השחקניות, אמר שזו התנהגות מבישה. עוד פעם, לגבי עניין התרבות, ספרד היא תרבות, התרבות הספרדית היא תרבות עתיקה מאוד, כן? אנחנו <עוד> מדברים <עוד> על עם קולוניאלי ששלט גם במקומות מחוץ למדינה שלו, ויש לו שורשים עמוקים עם גזענות ומיזוגניה. ואת uh, הגזענות ראינו בשנה שעברה עם ויניסיוס, ראינו, ראינו גם גזענות כלפי אסייתים, זה משהו מושרש שם. Uh, בתור אחד שהיה בספרד כמה וכמה פעמים, uh, yeah. uh, רואים את זה, רואים את זה, לצערנו. ואני שוב רק רוצה לסיכום העניין להגיד, האחריות מוטלת לא פחות משהיא מוטלת על רוביאלס, uh, להתפטר, מוטלת על האנשים בסביבתו, על כל ראשי הכדורגל הספרדי, וזה כולל לפורטה בהקשר הזה. לקום ולהגיד הבחור הזה אתה לא נשאר, אתה קם והולך כי כשיש אדם במשרה גבוהה שלא רוצה לזוז היחידים שיכולים להזיז אותו זה אנשים תחתיו, אחרי אם הם לא יזיזו אותו אף אחד לא יזיז אותו, זה, כנראה לא באמת אכפת לו מהביקורת והיא לא מזיזה. זה להקשר הזה. בואו נדבר על שאלות מהקהל כי באמת הקדשנו אותם די זמן לאיש הנאלח הזה רוביאלס. אז על הביצים של צ'אבי לספסל את אבדובסקי אוהד עזרא פה שאל, דיברנו על זה בפודקאסט. איניגו, הפציעה של איניגו, אני חושב שהוא אמור לחזור, הוא כבר מתאמן עם הקבוצה. אז אני חושב שהוא אמור לחזור כבר נגד אוססונה. אה, על ה-442 דיברנו במלא מלא. תום ראית משהו מעניין? האמת שאני ראיתי שאנחנו ענינו על רוב השאלות בין אם במישרין או בעקיפין. <ש> <ש> בואו באמת לסיום בוא הפודקאסט, לפיכך, בואו באמת ניגע רק לסיום. בעניין של לבנדובסקי, ונזכיר, לבנדובסקי בסוף הוא חלוץ. חלוצים, אני מזכיר את, דווקא אני רוצה להזכיר חלוץ לא פחות טוב מלבנדובסקי, לואי סוארס, שהיה פותח עונות נוראי, כמעט תמיד היה, היה פותח עונות לא טוב ולא חד, ולא נראה טוב, ופתאום נכנס לכושר ודופק כמה שערים שרק הוא יכול לשים, ומסיים את העונות לרוב לא רע בכלל. אני כן מאמין בלבנדובסקי, הוא מקצוען, הוא איש רציני, הוא נראה איש שקשוב לביקורת, הוא לא אחד שטוב לו לא לקחת כסף ולפשל. אני כן מאמין שהוא יכול לעשות את השינוי, כך שאני כן מאמין שלא נצטרך להגיע למצב של ספסול שלו, ואני גם מאוד מתפלל שכך יהיה. זה לא עניין של רצון, לפעמים אתה רואה שאת לבנדובסקי פשוט לא מצליח, הוא בוחר את ההחלטות הרעות. היה לו, היה לו היום, הייתה לו היום מתפרצת במשחק במחצית השנייה, שפשוט... קיבל החלטה לא טובה, פעמיים. הוא משחק <סק> עם כוסר ביטחון שיכול לקרות גם לשחקן מ-35. מסכים, מסכים. אבל השאלה היא, האם צ'אבי מסוגל, כאילו, אם, אני, אני חושב שהתשובה מובנת מעליה. צ'אבי לא יזפסל אותו בכזאת מהירות, אלא ינסה לשקם לו את הביטחון, ורק אם באמת קלו כל הקיצים, הוא פשוט <קס> <קס> ינסה <קס> <להגיד משחק> אגב, בנוגע <קס> לגישות, <קס> יש <קס> מאמן כדורסל <קס> ישראלי בשם <קס> דן שמיר, שהוא גם חבר שלי. והוא תושב רעננה גם, כמוני, והוא הייתה לו גישה מאוד נדירה, שאומרת שהוא לא היה עושה שיחות אישיות. הוא היה אומר, אין כזה דבר, אתה שחקן, אתה מקצוען, אתה מרוויח 100 אלף דולר, או במקרה של החבר'ה האלה בברצלונה מיליוני דולרים, תיקח את עצמך, תוציא את עצמך, אין כזה דבר שאתה לא בא לעבודה כמו שצריך. אני לא יודע אם אני תומך בגישה של דן שמיר או לא, אבל אני אומר... שחקן כמו לבנדובסקי צריך להיות מספיק גדול גם באמת להוציא את עצמו מה, מהסלאמפ הזה, כי, כי הוא מקצוען, כי הוא מנוסה, הוא לא ילד. הוא לא ילד שחזר מפציעה כמו עד סופתי שצריך עזרה. הוא פאקינג, רוברט לבנדובסקי, מלך השערים שבעת אלפים פעמים בקריירה שלו, בלפחות שלוש ליגות, בליגה הפולנית, בליגה הגרמנית, בליגה הספרדית, הוא אמור לדעת לצאת מזה, הוא אמור לדעת להרים את הראש, אני חושב. מהפשך הלמעלה. חברים יקרים, אנחנו שבוע הבא ראשון, עושה סונה, משחק בשעה נורמלית הפעם, נכון? בלילה. סיימנו אולי עם השש וחצי הזה. יש אנשים שמגדירים את זה פחות נורמלי. כן, זה איש איש בסדר יומו. זה הזמן לאחל מזל טוב לאימא שלי, שחוגגת היום שישים ותשע. והפסדתי את העשר דקות האחרונות של המשחק, כי לקחנו אותה למסעדה. אבל אחרי זה השלמתי, אז אין מה לדאוג. אז מזל טוב, אמא. המון תודה לך, תום רוזנבאסר. תודה רבה, מזל טוב. שגם תודה רבה, מזל טוב, ממה סבר. רק נזכיר לפני שתעביר את ה-goodby לשי, ששבוע הבא יש לנו שוב פעם משחק ביום ראשון בשעה 10 מול אוססונה ואחרי זה ביום שלישי וביום חמישי יש לנו משחק פה בארץ של הוותיקים של ברצלונה. נכון, נכון, ואנחנו נדבר על זה אולי קצת באמת בפודקאסט שלנו בשבוע הבא, קצת נדבר על כמה שמות מאוד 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 מרגשים וסקסיים שמגיעים לישראל, <laughs> ונדבר על צמד המשחקים, שמאוד מאוד שווה, אני אומר, אני לצערי לא מרוויח אחוזים מהמשחקים האלה, אני חושב שווה לקנות כרטיס, שווה לבוא ולראות את האגדות האלה. אגב, גם אגדות חיפה ותל אביב, כמה שחקנים שמאוד נחמד לראות אותם ביחד. אה, היו גם איזה שהם שמועות שקיין, אה, שרובי אה, קין, הולך לשחק באגדות אה, מכבי תל אביב, כי הוא התאמן איתם. אז אני לא יודע אם זה נכון או לא, אבל הוא בפני עצמו שחקן לא רע, אה, ויחסית גם לא פרש מזמן. אה, יש להם הלחקות אה, בהקשר הזה. אה, המון תודה לך. שי פל, האיש והאגדה שיושב וקורא לנו עיתונים ומביא לנו את המידע החם ביותר. אנחנו מאחלים לך שאתה תעבוד. קורא עיתונים בשירותים אולי. זה גם טוב? לפחות עם בידי. קורא עיתונים ספרדים, כן, בידי, עם בידי זה חשוב. אגב, היה לי הרבה להגיד לכם, הייתה לי, קיבלתי איזושהי סוויטה במלון במדריד, עם מרפסת ועם משהו שלא ראיתי אף פעם בשום מרפסת במלון בחו"ל. מקלחת במרפסת. עכשיו, לא כל כך ידעתי, לא, היה גם מקלחת בפנים כמובן, אבל לא, לא כל כך ידעתי שאני מתקלח ואני בקומה שבע וכאילו באמצע מדריד, שזה גם ככה עיר לא אהובה עליי במיוחד, מסיבות רבות, אני אמור להתקלח עם בגדים או בלי אז פשוט לא התקלחתי, התקלחתי בפנים, פתרונים למנהלי מלון מרקור במרכז מדריד, מלון לא רע אגב, מומלץ, וזה בהקשר הזה. שי. בתור פרשננו לענייני אסלות, ויתר... פרשננו לענייני מלונות. לא, ויתר מוצרי, איך זה נקרא? פואלטיקה. אמבטיה. טואלטיקה אמבטיה, כן. אגב, אם מישהו שומע, שי מחפש חלון למקלחון במחיר טוב, אם מישהו יכול להציע... מצאתי, מצאתי, מצאתי. אי אפשר כבר לעשות ביט? כאילו, שילמת? שמת דאמפ פיימנט? לא, לא, לא. אז אל תציעו, אל תציעו. תחכו מזה. תשמע, <laughs> כשהייתי במלון בפלייד אל קרמן במקסיקו, אז גם שם היה אה, מקלחת במרפסת, ואני חושב שגם במלדיבים היה מקלחת במרפסת. ובוא, ככה, בלי שאף אחד ישמע, קומנדו או לא? קודם כל קומנדו, אבל שם זה היה סגור לגמרי, אז אני לא יודע מה הסיפור עם מדריד. לא, זה היה מעין מרפסת סנטאוס, כאילו בקומה האחרונה של החדר. השאלה אם חשפת את איבריך הצנועים לתושבי מדריד. לא, לא, קודם כל, אם יש משהו שאני רוצה לשים על מדריד באופן כללי, זה... זה הגשמת חלום בכלל. זה זה, אבל לשאלתכם, לא? לא, אבל אולי אני... יש על מה להתחרט, יש על מה להתחרט אולי. תחזור, תחזור לשם, תחזור. כן, בקלאסיקו הבא, אינשאללה, בלי נדר, מה שנקרא. חברים יקרים, קודם כל בהצלחה לאוהדים שלנו שהם תלמידים שהולכים לפתוח את שנת הלימודים ביום שישי הקרוב. בהצלחה למאזינים שלנו שהם הורים, שסוף סוף יהיה להם שקט מהטירוף שהולך בבית. לפחות אצלי זה ככה עם שלושה ילדים במערכת החינוך. תיפתח השנה, גם נאחל באופן כללי ולא יהיו שביתות ושאר דברים שמי יאשים את ההורים. תודה לך תום, אמרתי, תודה לך שי, אמרתי. תודה יוז. תודה רבה לכם שהייתם איתנו פה. ומאחל לכם uh, שתי מילים ויסקה ברסה ויסקה ברסה ויסקה ברסה ביי ביי